אנחנו מכבדים בברכה את הרב רונן שאולוב. איך אמרתי לרב החוץ, אנחנו כבר חיכינו מזמן לכבד את הרב שעבור אלינו, אבל לא מחשב. אז כפי שאמרתי, אנחנו ממש ניסינו לפני כמה זמן להביא את הרב, היו קצת עיכובים, כמו שהתחלנו פה עיכובים שבקדושה, אבל ברוך השם, אם לא ידעת או מצאת טעמים, אז אנחנו שמחים שהרב נמצא איתנו, ובמיוחד גם מגיע התודה לשלום כהן, שטרח ואמר להביא את הרב לפה, אנחנו שמחים. פנים חדשות ברוך השם, אנשים, החבר'ה מהשירות קבע שאני אוהב אותם אהבת נפש, אהבה גדולה. איך אפשר לא לאהוב את מי שמוסר נפש על ישראל יום יום, יום ולילה? איך אפשר לא לאהוב את האנשים האלה לבושי המדים? איך אפשר שלא? ערב טוב שדרות, בשם השם, בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, הצדיקות מאשקלון שנמצאות כאן ברוך השם, עושות נפש. כל מי שנמצא כאן, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה, אמן. רבותיי, אני ככה, אתם יודעים שאנחנו לפני שיעור מתפללים, השם, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. מי אני שידע מה להגיד? כל יום אתה בא לשיעור, מכין את השיעור, ואתה בא רואה את הקהל, ופתאום הקדוש ברוך הוא רוצה שדבר דברים אחרים. והשיעורים שלנו יום-יום הם, איך אני אגיד לכם, זה כל יום זה נס מחדש. אתה מכין שיעור כמה שעות, מקבל כמה טלפונים לפני השיעור, ואתה משנה את כל השיעור. למה? כי אתה שומע את הצרות של העם, אתה שומע את המצב האקטואלי של העם, את הסבל של העם, ואתה שואל את עצמך, רגע, עד מתי? עד מתי? עד מתי רשעים יעלוזו? עד מתי אנשים שמחטיאים את הרבים יחייכו? עד מתי אותם אנשים שעושים רע בישראל יהיה להם חיוך על הפנים של ג'וקר? עד מתי המלווים בריבית יעשו חיים? עד מתי אלה שמחזיקים קזינו הכל יהיה להם ירוק כמו השולחן? עד מתי? עד מתי צדיקים יעברו ניתוחים? עד מתי צדיקים יעברו עניות? עד מתי מי שהולך ישר קשה לו? אומר הזוהר הקדוש שכל עלייה להר אף פעם היא לא ישרה, היא תמיד תמיד ככה בעקומה ימינה חדה, עקומה שמאלה, עקומה ימינה, עקומה שמאלה. אתם יודעים למה? שאלתם פעם את עצמכם, למה לוקחים הר ולא סוללים כביש ישר למעלה וסוללים אותו ככה אם אתה לוקח קו אווירי זה 2 דקות למעלה ולוקח לך 12 דקות להגיע. פעם שאלתם למה? כי אם העלייה תהיה ישרה למעלה היא תהיה מסוכנת. אבל אם העלייה הולכת בימינה, שמאלה ועוד קשיים ועוד קצת ועוד ימינה ועוד ימין אחת ועוד שמאלה, היא תהיה בטוחה. אם ראית אדם שעולה ככה ישר ואין לו, אין לו איזה עיכובים, איזה כמה פתיתיה ככה, הוא תדע לך זה רשע. אחד שעושה רע והולך לו, דע לך זה רשע. רבי עמי, שאדם הולך לו קשה, דע לך זה טוב. אחד שהולך לו ומר לו זה טוב. אין צדיק בארץ, אין צדיק בעולם. אין אף צדיק בעולם, תראו לי צדיק אחד. אין דבר כזה צדיק שעשה טוב ולא רע רע. פה הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, את הטוב שאתה עושה למי אתה עושה? כדי לקבל טובה עליה
או אתה עושה את זה למעני. אין דבר כזה עושה טוב, מקבל טוב. יש דבר כזה עושה טוב, מקבל רע. כי מתי שאתה תקבל את הרע, אני רוצה לדעת אם את הטוב שעשית, עשית בשביל לקבל טוב, או אם אתה מקבל רע, אז אתה טוב באמת בשביל לדעת שזה, זה, זה השכר. איך אמרתי לרבי אלישע בקצרין? אלישע. אמרתי, רבי אלישע בקצרין, אני רואה אלישע. מה אתה עושה כאן? חיים שלי. תראה איזה התרגשות. אני רואה את אשתי לא מתרגש ככה. תראה, אמרתי, אלישע לא. תראה, אני דיברתי איתם שתי דקות על הזה ואתה נכנע, אני... מאיפה באת אתה? מה זה, יבוא אישי, אחיך פה השתבר שם עולה, תראה... רבי אלישע, מה דיברנו יום שישי בג'יפ? שאם אתה עושה טוב ואתה מקבל טוב, זה טוב? אם אתה עושה טוב, מקבל רע, זה טוב? למה? למה, מתי שאתה עושה טוב ומקבל רע, שתדע לך. פה הבדיקה שלך אם עשתה טוב לשם שמיים, או טוב לקבל תודה. אתם יודעים למה אנשים מחזירים רע על תחת טובה? בגלל שהוא לא יכול להחזיר לך טוב, אז הוא מעדיף להחזיר לך רע ובזה הוא מתפטר ממך. אבל אחד שמחזיר רע תחת טובה, לא תמוש הרע מביתו. אחד שעשו לך טוב ואתה מחזיר רע, לא תמוש הרע מביתו. ולצערי הגענו לדור כזה, רבותיי. אחד עושה טוב אחד לשני, והוא מחזיר לו רע. אחד עוזר אחד לשני והוא מחזיר לו רע. רבותיי, אשרי משכיל אל דל, תהילים מ"א פסוק א'. אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו השם. אומר דוד המלך הקדוש, אשרי משכיל אל דל. מי זה אשרי משכיל אל דל? אשריהם של אותם אנשים שיש להם שכל לדעת למי לעזור ולמי לא. אומר הקודש קודשים הבן איש חי בספר אהבה ושלום, אומר אשרי משכיל אל דל, אשריך שאתה מחפש תעני לפני שהוא מחפש מי שייתן לו. זה אדם, אומר הקדוש ברוך הוא, ביום רעה ימלטהו השם. ביום שיהיה לך גזרה קשה שנגזרה עליך מבריאת העולם, מיום שנולדת, ביום רעה ימלטהו השם. אני אדאג לך. ביום שאתה צריך לקבל את הרע שלך, העזרה שעזרת, היא זאת שתעזור לך בשעת צרתך. רבותיי, אנשים חושבים שהיא באה עלינו היום, אני, וברוך השם זכינו בדור כזה שיש עניות ואכזריות, אבל זכינו שיש הרבה אנשים בעלי חסד. מלא אנשים בעלי חסד. אני מכיר באופן אישי אנשים, מה זה בעלי חסד? שהעולם הזה עומד עליהם. עומד עליהם העולם. אני מכיר אנשים שהעולם הזה לא היה מתקיים בלעדיהם. אני מכיר בן אדם באופן אישי, שמרוויח 8,250 שקל, תלוש שכר. אני יודע בוודאות שהוא 4,500 נותן לעניים. והוא חכם. הוא לא עושה את זה דרך איזה עמותות וארגונים. חכם. הוא לא משלם עמלות, שיקנו מכוניות פאר ואולי איזה 10% ילך בסוף לעניים. הוא חכם. זה אשרי משכיל אל דל. שהוא חכם! הוא הולך, שם להם את זה, יודע, שם להם את זה בבתים, עושה את זה בסתר. ככה כותב הרב זרקה. הוא כותב בספר שלו, שמה זה אשרי משכיל אל דל ביום רע ימלטהו? שאדם עושה מצווה בסתר, מסתירים ממנו את הרע. עכשיו היה צריך לבוא גזירה קשה? עשית צדקה בסתר? הקדוש ברוך הוא... את הדין שהיה צריך להביא עליך, מסתיר ממך, לא מראה לך. הגענו לדור שאנשים לוקחים אחד מהשני, גוזלים אחד את השני, מרמים אחד את השני, רבי עמי, עובדים אחד על השני.
מתחמנים אחד את השני. מוכר לו רכב חדש, עשוי משלושה רכבים. משקרים אחד את השני. רבותיי, זה דור שעוד לא נראה כדוגמתו. זה דור שלא היה כדוגמתו. אנחנו צריכים לפתוח את העיניים. אתם יודעים, בא פעם איזה אני אחד, איזה אני אחד בא לרבי יוסי, אומר את הגמרא, תקשיבו, זה, תבינו מה זה. יש שאלה, שאלה בהלכה. מה הדין של אני שבא אליו אני? עכשיו אחד שיש לו אני מבין. אבל אחד שאין לו, בא אליו מישהו מבקש, מה הדין שלו? אין לי. איך אני אעזור למי שאין לו? אומר את הגמרא, רבי יוסי יום אחד היה הולך, הולך ברחוב. בא אליו איזה אני, אמר לו, רבנו, ברכני, אמר לו, ברוך תהיה. אמר לו, תעזרני, אמר לו, איך אעזור לך ואני בעצמי דל? אמר לו, מה, לא תיתן איזה, ככה איזה צדקה לאיזה עני שאתה רואה? רבנו, אתה רואה אני, לא תעזור לו? אמר לו, מה אני אגיד לך, אם היה לי פרוסה של לחם לאכול, הייתי מעלה חיוך על פניי. הכניס את היד לכיס, אומר את הגמרא, והוציא חצי מאה. חצי מאה בימים שלנו גם הזה, 4 שקל. יורו. אמר לו, זה מה שיש לי. אמר לו, ברוך תהיה, גם לי יש חצי מאה, הוציא מהכיס, תראה לו גם יורו. אמר לו, ו? אמר לו, ואתה יודע שלחם שלם, כיכר שלמה, עולה 8 שקל. אמר לו, אם תיתן לי את החצי שלך והחצי שלי, אני קונה כיכר שלמה של לחם, אני אסבע. אמר לו, הרבי עושה עם זה ככה, קח את החצי מאה שלי, קח אותו לך. אמר לו, ברוך תהיה. אמר לו, רבי יוסי, ברוך תהיה. כל הברכות כולם. לסובע, בתיאבון, כפרה, לך, לך. הלך אותו עני, קנה לעצמו רק כיכר לחם שלמה. אמר לכן, ואני פרוס לי אותו, ככה פרוסות, פרוסות, שאני אראה אותו ככה, עם פירורים, ככה. רבי יוסי הלך לכולל. למד, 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 אומר את הגמרא, רבי יוסי היה ישן 2-3 ביום, לא יותר. ככה היו צדיקים, ישנים מעט. נרדם על הסטנדר, כפרה, נרדם על הסטנדר, פתאום בחלום, מה הוא רואה? שהוא עומד על שפת הים. עומד על שפת הים, באו גלים חזקים, וגל אחד שם אותו בתוך המים. פתאום הגלים, חצי צונמי, הביא אותו למעמקים, לתוך העומק, והוא התחיל לטבוע ומבקש עזרה. אבא תעזור לי, אבא תעזור לי. אומרת הגמרא שמי שרוצה ישועה אמיתית ילך לקבל ברכה מצדיק אמיתי. מי הוא צדיק אמיתי? ככה מספרים על הרב ציון אבא שאול. מספרים עליו שבא אליו אדם עשיר. אמר לו, ברכני שלא ייפול אני מנכסיי. אמר לו, ברוך אתה. אמר לו, ברוך אתה וברוך תהיה. ברוך אתה בבואך, בצאתך, ברוך אתה, בכל מקום, בכל מקום, רק אתה, ברוך אתה. אמר לו, רבנו, תודה, הוציא לו חבילה, אמר לו, שלך. אמר לו, חס ושלום, אתה מבייש אותי? הרב בן ציון אבא שאול אמר לו, מה, אתה לא מתבייש, אתה מבייש אותי? מה, אני נראה לך, אני בירחתי אותך למען שקלים? אמר לו, רבנו, אני לא אמרתי שבירחת אותי למען שקלים. אבל אומרים כולם שברכת הרב בן ציון אבא שאול מתקיימת. אתה בירחת אותי מהלב, אני לא אמרתי שאתה אינטרסנט. בסך הכל אני אומר, קח כמה שקלים שיהיה לך. אמר לו, תדע לך, שתי דברים למדתי ממך עכשיו. אחד, שאני לא גנב. כי מי שלוקח כסף על ברכות זה גנב. זה שודד. זה שודד קריבי. זה ג'וקר מבטמן. מי שלוקח כסף על ברכה, זה נוכל, האימא של הנוכלים. אני לא נוכל, אמר לו, תיזהר, תשים את זה בקייס. אמר לו, טוב, בסדר, מה הדבר השני, רק שאני, שלא יקבל איזה חרב פה ממך? אמר לו, הדבר השני, עכשיו הבנתי למה הברכות שלי כנראה מתקבלות, כי אני לא לוקח כסף עליהם. אל תפסיק אותם, תלך. אתה הבנת מה זה רבותינו האמיתיים? אתה רוצה ברכה על פייה, אתה רוצה ברכת הזה, 5,000 אתה. הכל באפסים.
חתיכת אפס. זה ברכה שלך יותר טובה, היה ישו מברך אותי. זה הברכה שלך, זה כללה. אומרת הגמרא, רבי יוסי הלך לכיוון ככה העומק. אומר, אבא, תעזור לי. הלפ! לא קיבל עזרה. והתחיל לצעוק, אלעד רבי, ענני. אלעד רבי שמעון, ענני. האלוהים של רבי שמעון, זכות רבי שמעון, תגן עליי, ענני. הגיע אליו רבי שמעון. מי שרוצה ישועה, הלך לצדיקים. הם לא מושיטים יד לבקש כסף, הם צדיקי אמת. והזכויות שלהם זה זכויות לנצח. צדיק במיטה שלו חי. בא רבי שמעון, אמר לו, מה יש לך? אמר לו, אני תובע, תביא, תוציא אותי. שם לו את היד רבי שמעון, נתן לו את היד, הוציא אותו או לא? הוציא אותו צדיק שלי? אתה אומר, כן, אתה אופטימי כפרה עליך, אתה, מה אתה אומר אתה, מושב חצב אתם שהיד, מה אתם אומרים שם, הוציא אותו? אתה גם אופטימי כפרה עליך, אתה הוציא, מה זה הוציא, זה הוציא, הבאת אני. מה, רבי שי כפרה, מה אתה אומר, הוציא אותו או לא? אתה אומר, אני אזרום איתם או שמה, אתה לא, לא הוציא אותו. רבי עמי לא הוציא אותו. אומרת הגמרא שם, אמר לו רבי שמעון, כבד אתה לי. אין לי את הכוח להוציא אותך מהתביעה הזאת. אמר לו, אבל תוציא אותי, מי יוציא אותי? שם לו את היד פעם שנייה, הסתכל לשמיים, שם לו את היד והוציא אותו או לא? מה אתה אומר? טוב, אתה יודע את זה, אתה יודע את זה בעל פה, אתה לא עוזר. הוציא אותו או לא? מה אתה אומר שם? צדיק, מה אתה אומר? הוציא אותו או לא? צדיק, מה אתה אומר שם, הוציא? לא, לא הוציא אותו. אמר לו, אני לא יכול, אתה כבד עליי, רבנו, אתה כבד עליי, אתה יותר מדי כבד, אתה כנראה אוכל פיצה כל לילה, אתה, אני יודע מה אתה, אני כבד עליי. הפנה לו את הגב והלך, כך אומרת הגמרא, לא אני כתבתי. הוא בא לטבוע ברגעים האחרונים, בא לטבוע, בא לטבוע, מה הוא רואה? את העני אוכל את הפרוסות לחם. צועק לו, צילו! הוא בא עם הלחם, אוכל ככה בדרך, מבסוט. ככה אני יודע, עם איזה תחינה ככה, מנגב איזה חומוס ככה. אומר לו, מי אתה, מה אתה? אומר לו, תציל אותי! אומר לו, אתה מוכר לי. אתה לא זה שבזכותו אני שבע. אמר לו, כן, תוציא אותי. יד אחד פרוסה, יד שנייה את היד שלו, הוציא אותו, שם אותו על הרגליים. התעורר רבי יוסי. אומרת הגמרא, דרש לכולם דרשה. אמר לו, כמה רבי שמעון גדול, כמה תפילה אצל רשב"י גדולה. 8 שקל לעני לחם יותר גדול מזה. אנשים מחפשים ישועה על פיה אצל ההוא, 5,000 אצל ההוא. כיכר לחם לאדם עני זה יותר גדול מזה. רבותיי, ההורים שלנו, היו יודעים מה זה הכנסת אורחים. ההורים שלנו ידעו מה זה צדקה. ההורים שלנו ידעו מה זה עזרה. ההורים שלנו הפכו חול לזהב. ההורים שלנו ידעו להפוך גשמיות לרוחניות. ההורים שלנו שראו פרה, ידעו מזה יוצא חלב. ההורים שלנו ידעו שיש שוחטים פרה, מזה יוצא בשר. ומהאור עושים תפילין. ההורים שלנו ידעו שבכל דבר גשמי יש את הרוחני. ההורים שלנו ידעו שמצמר גפן, הם ידעו שכל דבר שיש בו גשמיות עושים ממנו רוחניות. ההורים שלנו ידעו שמבדים עושים בגדי צניעות. היום נשים לא מתלבשות, השם ירחם. זה לא בגדים. זה חוטים. רבותינו שראו בדים עשו מזה כיסוי לאור. רבותינו הפכו גשמי לרוחני. רבותינו ידעו מה זה בני אדם, בשר ודם.
הגמרא אומרת, מי שרוצה לחתן את הבן שלו, שלא יחפש ברכה של רעב. שיחפש מי שמת מרעב. לא ברכה של רעב. אומרים, מה זה רעב? אם אתה מוציא את העין, אתה משאיר רעב. ואם אתה שם את העין במקום אחר, זה ערב רעב. אבל אם אתה מוצא אדם, אדם רעב, הקדוש ברוך הוא יחתן לך את הילד. אם אתה מוצא איזה עני, בן תורה שלומד, איזה אחד שאתה יודע שחי מהממה, אין לו כלום, אתה משקיע אותו, אתה מאכיל אותו. כל מחלה אשר שמתי בכם, אני אקח את המחלה הזאת ממכם. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אתה תמצאנו, אתה תמצא אותו. מי שעושה צדקה ועוזר לאנשים, הקדוש ברוך הוא לא ישכח אותו. אתה פעם דק את הדגים אתה? כן? אתה אומר בעבר, היום אתה כבר הדגים באים אליך, אתה אומר חופשי. מי פה עד היום מחזיק חכה? עם רולר? באמא שלך. אני סבא שלי, זכרון וברכה, לוקח אותי לדוג. עזוב שיש לי טרגדיה אישית מהדייג. הוא הוציא דג עם קרס, קיבלתי אותה בדיוק פה. אתה יודע מה אומרת הגמרא, מה זה שלח לחמך על פני המים כי ברוב הימים תמצאנו? אתה תמצאנו, אתה תמצא אותו, אתה יודע מה זה? שדייג הולך לדוג, מה הוא עושה? הוא זורק לחם לתוך המים, עמוק! למה? כדי להביא את הדגים אליו. הדגים מאיפה באים? מהעומק. שהוא זורק את הלחם, מה הוא עושה? הוא גורם לדגים לבוא מהעומק לקרבת חוף ים בשביל לדוג אותם. שלח לחמך על פני המים. שאתה זורק נותן למישהו לחם, זה כדי שתקבל דק שמן. אומרים רבותינו, שלח לחמך על פני המים, זה תבוא תדבר דברי תורה לרבים. תדבר מוסר, תדבר תוכחה לרבים. ביום מן הימים תמצאנו. מה זה ביום מן הימים? שלפעמים יושב פה בחור, מה הוא מדבר? עזב אותך, מה? ניתן לי לחיות חיים פעם אחד, אני בחור צעיר. תן לי לעשות מויקנים, הגילים בגבה, הגילים בלשון, הגילים בשפה, הגילים באף. נזם זהב באף חזיר. שלח לחמך על פני המים. לחם זה תורה, אם אין קמח? אני ראיתם חגה בסנוקר, אתם בעוונותכם, ברוך השם, אתם כולם צדיקים, אתם. איזה קמח, כבוד הרב. הוא לא עובד במאפייה. גויאבות. מישמיש, פירות. שלח לחמך על פני המים. שלח את התורה על המים. שלח את התורה ליהודים, לאלה, לפה שיושבים. גם אם הם עכשיו לא הקשיבו, יום אחד זה יועיל, זה יחדור אליהם. אתם יודעים, הייתה לי איזה גברת צדיקה. לפני 4 שנים בשיעור שלי, היא במשך שנה שלמה, הייתה באה, מתנגחת איתי אחרי השיעור, תשמע, הייתה רואה רק את הרע בשיעור, מה לא בסדר, איפה טעית, איפה אמרת, איפה לא אמרת, למה לא אמרת. יום אחד אמרתי, בואי נזאת, היא הבירה אותי על דעתי, זאת זהו, זה טעמו כל הקיצים פה, כל המידות שלי כבר, אני כבר, זה כבר לא לארג', זה כבר 5 אקסטרה לארג', די. אז תגידי, את לא יכולה לראות את הטוב את? לא, אתה אמרת שמי שככה או ככה, אמרתי, כן, אבל היא... הכוונה שלי הייתה, והתחלתי ככה להסביר לה ולהעביר לה ולהעביר לה ולהעביר לה. היא לא למדה מזה, רבי שי. עד שיום אחד, הבת שלה בת ה-16, נכנסה להיריון מאיזה ערבי. והבן שלה בן ה-17 מצא אותו שהוא מכור לסמים. והבן הקטן שלה עובר משבר נפשי גדול. ואז התקשרה ואמרה לי, אני צריכה לדבר עם הרב דחוף. אני חזרתי אליה, אמרתי לה, מה קרה? אמרתי, אתה זוכר, אני לפני 2 שנים ושנה וזה ותה ו...
אומר, תדע לך שעכשיו אני מחבר את כל השיעורים שלך שאמרת, אם עושים ככה אז ככה, ואם נוגעים ככה ככה, ואם לוקחים ככה ככה, ואם עושים ככה ככה, ואם רואים ככה ככה, ואם שומעים ככה ככה, כל הככה קרה לי. מה אני עושה עכשיו? זה שלח לחמך על פני המים. ביום מן הימים זה יחדור אליי, תבין שהיא טעתה. אל תפחד להגיד את האמת. הרי העולם הזה אנחנו בסוף. אנחנו בעצם בהתחלה של הסוף. אנחנו בהכי סוף שבעולם. אתם רואים כל מה שקורה היום, אתם חושבים שזה השיא של הזימה והלכלוך והניוף יהיה יותר גרוע. יהיה הרבה יותר גרוע. יותר גרוע. הרבה יותר גרוע. אתה אומר, לא יכול להיות יותר גרוע? לא. מה, אני רואה אנשים מחצור גלילית, מאוסטריה, שדרות, מקבץ נדחי עמו ישראל פה. רבי נתנאל, חיים שלי, מה נשמע? חיוך, אין, רבי נתנאל, אהוב שלי. מה זה, אני רואה כל הנשכחים, הם התאספו. רבותיי, יש לי שאלה אליכם, תנסו לענות לי. ככה כותב רבי יעקב בעל התורים. יש מילה אחת שאתה כותב אותה, היא חוזרת על עצמה. איזה מילה היא? ונתנו. אם אתה כותב ונתנו, זה וו, נון, תף, נון, וו. וו, נון, תף, נון, וו. איך שאתה לא כותב אותה, הלוך וחזור, זה אותה מילה. תהפוך אותה, זה ונתנו. אומר רבי יעקב בעל התורים, למה? שאתה נותן, אתה מקבל. בעצם שאתה נותן, אתה בעצם לא נותן, אתה בעצם נותן לעצמך. עכשיו אם תוריד את שתי הוו, מה נשאר? נתן. מלשון נתן. אתה הופך אותו, הוא נשאר נתן. אז למה יש פה שתי וו בהתחלה ונתנו? תגיד נתן. תגיד נתנו, למה ונתנו? מי יכול לענות לי? רבי עמי, למה כתוב ונתנו? מה זה ונתנו? שהוו בהתחלה והוו בסוף, זה וו המחבר את שאתה שם אוטו, יש לך עגלה, נכון? מה מחבר בין האוטו לעגלה? הוו. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה יש לך את שלך, ואתה סוחב מישהו אחריך, אתה מחבר אותי אליך. עצם זה שאתה נותן, אתה מחבר אותי ואותך. ומי שמחובר לקדוש ברוך הוא, נראה לכם שבעגלה לא יהיו לו מטעמים ודורנות? אומר יעזור הקדוש! מתנות אני שולח לכם. עם ישראל, אתם בצרות, אני שולח לכם מתנות. אומר הזוהר, מי הם המתנות? מי הם הדורון? מי זה הדורון? מי זה המתנות האלה? עניים שזקוקים לעזרה. אומר הרב קוטלר, איזה דבר, איזה חידוש אומר הרב קוטלר על הפרשה שלמדנו אותה לפני שבועיים. אומר הרב קוטלר רבנו, יוסף כבר היה במצרים, יעקב היה בצער, עלה יהודה לאבא שלו יעקב, מספר לו שהיה שליט שדיבר איתם קשות, בשפה קשה. אומר לו, אבל הבאת משהו לאכול? יש רעב בארץ. אמר לו, כן, הבאתי. אמר לו, אז בסדר, בוא נוכל. אמר לו, לא, רגע, אני רוצה לספר לך מה הוא דיבר השליט. הוא דיבר שהוא רוצה את בנימין. אומר לו, מה זה הוא רוצה את בנימין? כן, הוא אמר שאם אתם רוצים שיהיה לכם מה לאכול, אני רוצה את בנימין אצלי. אמר לו, תגיד לי, לא מספיק יוסף, הלך לי, אתה רוצה גם את בנימין לקחת? זה שתי הבנים האלה, זה מרחל אהובה שלי. אחד לקחו לי, אתה רוצה גם את השני? מה יישאר לי מרחל? את רחל אין לי, כי מתי שנולד בנימין נפטרה רחל. אז אתה רוצה שלא יישאר לי כלום ממנה? לא היא, לא זכר. בוא נאכל, הכל יהיה בסדר. תפתחו בקדוש ברוך הוא, בוא נהיה, תאכלו. יום אכלו, יומיים אכלו, שלוש אכלו, שבוע אכלו. שבועיים אכלו. פותחים את המגירה, נגמרה הטורטית. פותחים את הארון, נגמר רבע לשבע. כבר רבע לשמונה ואין רבע לשבע. הגיעו לחצות ועד חצות הסתיים. חזק. חזק הוא ברור, כן. אתה אומר חזק שנגמר או חזק הרבע לשבע? הלאה, אתה נראה לי המתוקים אתה. תראה מה קרה לי מתוקים כפרה לך. הבחור הזה זוכר אותי 80 קילו.
אני מאז שהתחלתי לאכול מתוק, אני כדי קצת גדלתי. אבל התורה הכי מתוקה. אחי, כפרה עליך, חיזקת אותי. החיים שלי, אתה. אמת, אמת, על מה שבלב אני אומר. מה? זה עובד ועבוד לך אם לא. איזה מתוק אתה. יש לך רבע לשבע בכיס? הוא שם... באות. פותחים את המקרר. לא מיונז, לא קטשופ. גם לא חרדל. פותח למטה במלפונים ירקות, נשאר לו רק העלה. עלה ירוק. בלי מנדטים. הולך אומר, טוב, את הארון ניסיתי, את המקרר פתחתי, בוא נלך לבוידם. פותח את הבוידם, מוצא שקית במבה, עם שתי פירורים. כנראה אחד מהשבטים. הכל בוטנים, גרס. בא ליהודה, אומר, תקשיב, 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 תקשיב לי טוב, אני רואה שאין אוכל. תעשו איזה מעשה, תלכו, תראו מה מומי, אני רואה שאין מה לאכול. את איזה צער זה שאבא רואה שאין מה לאכול לילדים שלו. אני לא מאחל לכם את זה. קהל קדוש, דרות, אני אוהב אתכם. אני לא מאחל לכם לראות אבא שאין לו איך לאכל את הילדים שלו. אני לא מאחל לכם. אני לא מאחל לכם לראות אמא שאין לה מה לתת לבן שלה בבוקר לבית ספר. אני לא מאחל לכם. אני מכיר ילדים, אני מכיר ראשית ילדים. שההורים שאתם לא יודעים אם בבוקר יהיה אוכל ילדים או לא יהיה. אני מכיר אמא שנותנת לילדים שלה תופרת להם את הנעליים שהן נקרעות. אתה יודע מה זה שאתה מוותר על איזה מסעדה של 900-800 שקל אוכל בבית, ואת הכסף הזה אתה נותן להם שיקנו נעליים חדשות? אתה יודע איזה חיוך אתה מלא לילד לשנה קדימה, שיש לו איזה נעל ספורט חדשה? אתה יודע איזה כיף זה שאתה נותן לאיזה אמא, שם לה מעטפה של 400, במקום למלות ווינר ב-400 שקל, יא מאמר מטונף. איזה כיף זה שאתה, איזה כיף זה שאתה חוסך מאבלי העולם הזה, ואתה נותן לילדים שאין להם מה לאכול אוכל. לא מתבייש, הולך קונה לקוסט, פול שרקים, ורסאצ'ה, באלפים, שאתה יכול לקנות חולצה פשוטה בלי מותגים. בכסף הזה, בהפרש של המותג, אתה גורם לילד לחייך. במקום לתנין של הלקוסט לחייך, אתה גורם לילד בשר ודם לחייך. אתה יודע איזה הרגשה הזאת? אתה יודע איזה הרגשה הזאת שאתה עובר באיזה מקום ומישהו בשבת סוף סוף יכול להשאיר את האור דלוק כל השבת? אתם לא שומעים את השיחות האלה. יש לנו שיחה קשה מירושלים שקיבלנו היום. היא נשבעת לי ששלושה בנים שלה, שלושה היום, השם יעיד, מי שרוצה טלפון אני אתן לו. אומרת לי, כבוד הרב, התקשרתי לכל הארגונים של החסד. אף חסד לא עשו איתי. אין ארגון חסד שלא פניתי אליו, אני נשבעת. אף חסד לא עשו איתי. לא רוצה להגיד לכם שמות. אתם לא רוצים לשמוע איזה ארגוני חסד שיש להם כאילו באצטלה של חסד. חסד עם אנשים, חסד עם הבריות. אין לנו כרגע, מכסה לא מכסה, חשבונות של מיליונים מנופחים. כל אחד נוסע על מכוניות פאר, ואין להם לתת לאמא 5,700 שקל לחסות את האגרה של הבית ספר של הילדים. המורה אומר להם, אני כבר לא יכול, המנהל אומר, אני לא יכול להשאיר אותם פה. חשמל של 4,100 שקל, אני לא יכולה לשלם כבר. אומרים לה, נסגור לך את החשמל. היא אומרת, אני מתקמצנת להדליק בוילר. אני בחורף מקלחת אותה ממים קרים. אתה מדמיין שאתה מתקלח עם מים חוממים בגז? בוילר דולק, ויש שלט קטן, בן 5-6 שנים, מתקלח עם מי קרח? אומרת לך, אני מלבישה את הקטן בבגדים של הגדול ואת זה בבגדים של זה, אין לי לקנות להם מכנס חדש הרב. תבוא לבית, תפתח את המקרר, אם אתה מוצא עגבניה, שאני לא יקום בבוקר. איפה איבדנו את החסד הזה? פעם לא היה כלום, היה לנו הכל. היום יש הכל ואין לנו כלום. כל אחד דואג לעצמו, דואג לצרכים שלו, לחשבון הבנק המנופח שלו.
לבנות עוד בית, עוד בית, עוד נכס, עוד רכב. עם ישראל זה לא עם שבונה לעצמו. עם ישראל זה עם שבונה לאחרים. עם ישראל זה עם של לתת לאחרים. אתם יודעים מה ההגדרה של מילה אהבה? נתינה. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא נותן לו, לידים שלו. אהבה זה לא סרט בסינמה סיטי. אהבה זה לא פוצי מוצי. כל 7 דקות חיים שלי. מאמי, ממוש. קושקוש זה לא אהבה, זה חמתה. לא, זה לא אהבה. נתינה מוליד אהבה. מי שרוצה שקדוש ברוך הוא יאהב אותו, ייתן. מי שרוצה טלפון של זאת מירושלים, אתם מוזמנים אחרי השיעור ובקש מני, ניתן לכם. אתם לא צריכים אותי. אני לא מתווך לטוב, לנזקקים אני. אני אתן לכם אותם ישירות. כדי שאתם תזכו. בלי ספק, אסר ספק. מי שרוצה לעשות צדקה לא צריך רבנים ועמותות וארגונים. ילך לשכנים שלו, יבדוק את השכנים שלו. עניי ביתך, עניי עירך, עניי... אלה קודמים להכל. יש לך 10 לתת, תחלק אותם. הצלת נפשות והצלת נשמות. חצי תיתן להצלת נפשות, שיוכלו. חצי לנשמות, שיחזרו, שישתנו. מי שרוצה לנצל מהצרות בדור שלנו, שייתן. רוצה שידוך, רוצה זיווג, תתני. לא רק בכסף. אתם יודעים כמה אנשים חולים שוכבים בבית חולים? אם אתה בא רק לבקר אותו, איך אתה משמח אותו? שלא נדבר על העולם החרדי. זה עולם שהיום, אני אומר לכם, הראשונים שצריכים ללמוד מוסר. חבר שלך חולה, לא אני בתוירי. קום מהתורה! לך תבקר חולים! זה ביזל! הוא אומר לך לא, ביטול תוירי! ביטול תוירי! זה ביטול תוירי! לבקר חולים, מצוות דיקור חולים, זה התורה! אתה לוקח אחד מ-60 מהחולי שלו. אתה משמח אותו. טוב מלבין שיניו ממשקהו חלב. תן לאדם חיוך, אוזן קשבת. יותר טוב משתן לו נספרסו. עם 2 סוכר. אישה חולה בבית חולים. לך יבקרי אותה. צמחי אותה, תשבי איתה. לא צריך פרחים, היא לא מתה. לא צריך הציצים והגרטלים. תני לה חיוך. תני לה אוזן. תציעי לה עזרה. שבוע שוכבת בית חולים, אף אחד לא בא לבקר אותה. זה לא בושה? אין דבר, אתה גם תהיה חולה, גם אתה תהיה לבד, אתה תרגיש מה זה מיטה, אשפוז שבוע שלם. אתה תרגיש איזה צער צער שאף אחד לא ביקר אותך, חכה, ונתנו. ונתנו, אומר רבי יעקב בעל הטורים, זה לא רק שאתה נותן אתה מקבל, זה שאתה לא נותן אתה לא מקבל. כי אם אין תבב, אתה תיסע, העגלה תישאר מאחור, הכפרה עליך. אנחנו בעזרת השם נלמד בשיעורים הבאים מה זה מצוות ביקור חולים. חולה בבית, לך תבקר אותו. שים לו שעתיים, זה לא שזה ביטול תורה, זה אימא של התורה. זה יותר טוב מ-400 שעות לימוד תורה. אתה משמח יהודי, אתה משמח בן של בת של מלך, בן של מלך את משמחת. תראו מה כותב את ההלכה שולחן ערוך שם. בערך ביקור חולים. מה זה לבקר חולה? איזה דבר, זה ערך עליון יש לזה. איפה? איבדנו את הערכים שלנו. על מה אנחנו מדברים כל השיעורים שלנו? על ערכים, מוסר, על מידות טובות, דרך ארץ. הקדוש ברוך הוא לא מחפש כיפות ומנובלים. הוא מחפש בני אדם. הוא מחפש טובי לב, רחמנים. שנעשה חסד אחד עם השני.
שאם יש חולה אני אדאג לצרכים שלו, אני אקח את הילדים שלו, אני אטפל בהם כמו הילדים שלי, למה אמא שלו חולה. אם יש בן אדם שחסר לו, אני אשלים לו. רבותינו לא נרדמים בלילה אם לשכן שלו לא היה לישון. אמר לי פעם אדם שאני מאוד אוהב, אמר לי, למדתי מאבא שלי, הוא אומר לי שהוא למד מאבא שלו, ואני אוהב את האיש הזה. אמר לי, יורם, אמר לי, תדע לך, ככה למדתי מאבא שלי, שהשיעור הזה גם יהיה לרפואת אבא שלו. הוא אמר לי, יורם, כל החיים תדע לך, עדיף לישון על מזרון דק, מזרון דק וזול. שיהיה כואב בצלעות, אבל אתה נרדם בלילה, מאשר לישון על מזרון של 20,000, עם קפיצים, מים. אבל אתה לא נרדם כי אתה לא דרך לשלם עליו כל לילה. ככה אמר לי חבר שלי. עדיף מזרון דק, זול, קשה להירדם, לא נוח, אבל נרדמים. מאשר מזרון עבה, כיפי. אבל אתה כל לילה מתגלגל, איך אני אשלם אותו בבוקר? אפשר לאכול טיפה יותר, אפשר לאכול טיפה פחות, אבל איך אפשר לאכול שלאחרים אין אוכל? אם היינו מורידים מהגאווה הסרוכה שלנו, מותגים זה גאווה. איך שהוא שם, הוא גבוס, הוא מרגיש שהוא בוס. אבל אם אתה שם עליו איזה בגד של 30 שקל, הוא אוטומטית מתכווץ. אם אתה שם אותו ברכב פשוט, הוא אוטומטית נהיה פשוט. אבל אם אתה נותן לו אוטו פאר, הוא אוטומטית מתנפח. אם היינו מסתפקים במועט, שאדם מחסיר מעצמו ונותן לאחרים, לאף אחד לא חסר. אבל שאדם מגדיל את עצמו, מחסיר מאחרים, להרבה נהיה חסר. אם אני ממית מעצמי, ומשתף אחר עם מה שיש לי, גם יהיה לי אולי טיפה פחות, אבל לא חסר, והוא לא יחסר לו. אבל אם אני מגדיל עם עצמי, ואני משאיר אותו חסר, הרבה יחסר להם. רבותיי, אחרי השיעור הזה אני רוצה שנצא רק עם מצוות חסד. עם מצוות צדקה. צדקה מצילה ממוות. אחרי השיעור הזה נצא עם רחמים אחד על השני. שלא משנה מי אתה, לא משנה מאיזה עדה אתה, איזה צבע אתה, מאיזה מקום אתה, אתה אח שלי, אני לא רוצה שיחסר לך. בשרו נפש אחד על השני, זה משתלם. איזה כיף זה לשמח יהודי. הנה יושב פה רבי אלישע, הוא והאחים שלו, משפחת מלכה, קברו את אמא לפני 37 ימים. היום זה היום ה-37, חודש ושבוע. איזה אמא הייתה להם. היינו אצלם בחופשה שבועיים וחצי בצפון. שבועיים וחצי, כל השיעורים שלי היום בנויים על השבועיים וחצי האלה. כמה ללמוד. איזה אנשים, איזה בני אדם, איזה חסד, איזה רחמים. איזה אמא. אמא שראתה רק טוב. אמא שכל מה שלא יראו לה, ראתה רק את הטוב. בית חולים, גמורה. גמורה, רופאים אומרים לה, נשארו לה, נשאר לך שבוע. אומרים לה, תגידי, מה קורה, איך את מרגישה? מצוין. מה, וכמה זמן נשאר לך? מה זה נשאר לך? אני אחיה עד 120. אז למה, מה את עושה פה? אני באמת לא יודעת, היא אומרת להם. אני לא יודעת, אני יושב פה, אני לא יודעת. 13 שנה המחלה בתוך הדם שלה. גמרה אותה. תגידי, ומה, אני, הכל טוב לי. מה את אומרת? הכל כפרה, בורא עולם, הוא שליט ומיוחד והכל, ובלואה. היא ראתה רק טוב. מי שיראה טוב יראה ימים. מי שיראה טוב יראה ילדים. מי שיראה טוב יזכה לזרע של קודש כמו הילדים האלה. מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? אתם יודעים מה עלה לי אתמול בראש, בלילה אחרי השיעור, שדרשנו אותו איפה היינו אתמול?
ראשון, דיברנו על זה. אתם יודעים מה זכתה אמא שלו, שחייה שאף אחד, הרבה לא זוכים בדור שלנו. היא זכתה שהילדים שלה יקברו אותה ולא חס ושלום היא אותם. הגעתי הביתה, פתחתי איזה ספר ומה ראיתי? המשכתי לקרוא את הספר הזה על אוהב ימים לראות טוב, ומה גיליתי? שלא סתם. מה כתוב? מי שרואה אחד בשני טוב, גם אם נגזר עליו לקבור את בניו, הם יקברו אותו. שלא תדעו, לא תדעו חס ושלום מה זה, אבא קובר ילד. ומי שרואה טוב אחד בשני, גם אם נגזר עליו לקבור את בניו, הם יקברו אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תמיד ראית טוב? אוהב ימים לראות טוב? אני לא אראה לך רע בעיניים, אתה תראה רק טוב. אתה תהיה חולה? זה טוב. אתה תראה צרות? זה טוב. יהיה לך כואב? זה טוב. הכל טוב. אני לא אראה לך רע. אני אראה לך רק טוב. זה כי אתה איש, כי אתה בן אדם. אתה רואה טוב? הימים שלך יהיו יפים. גם שיהיה לך קשה, יהיה לך יפה. אני לא אראה לך צער ואיסורים. לא על הילדים שלך. רבותיי, לסיום, ככה כותב מרן השולחן ערוך, ככה מביא הרב עובדיה. שליח ציבור צריך להיות נשוי עם ילדים, נכון או לא? אני לא טועה, נכון? ככה כתוב? אתה יודע למה? ככה מביא המשנה ברורה. כי איך אני יכול להיות שליח של ציבור אם אני לא יודע מה הכאב שלהם? איך אני יכול להיות שליח של ציבור שלהם אם אני לא, אם אין לי ילדים? שיש לך ילדים אתה מבין את הכאב של ההורים. שיש לך ילדים אתה יכול להבין מה הכאב של אבא. אתה עכשיו שליח ציבור, אתה כמו אבא של הילדים האלה. אם אין לך ילדים אתה לא מבין מה זה כאב של ילדים. אתה לא יכול להיות שליח ציבור שלהם. תרד מהבמה. אתה יודע מה זה אבא שרואה את הילד שלו עם גזים בגיל קטן, צועק, נהנק מכאבים, הוא לא יכול לעזור לו. הוא מרחם עליו. אתה יודע מה זה אבא שהיה? לא נשאר לו טיפה מטרנה לילד להכיל אותו, ולד בוכה, צועק למטרנה ואין לו מאיפה להביא. הוא מרחם עליו. אתה יודע מה זה אמא, אמא שהילדה שלה שברה עכשיו את הרגל, צורחת מכאבים, איזה רחמים נכנס לה. איך ההורים מרחמים על הילדים שלהם? אומר הקדוש ברוך הוא, גם שליח ציבור צריך לרחם על הקהל שלו. ואם אתה אין לך ילדים, אתה לא יכול להיות שליח ציבור. תרד מהבמה. רבותיי, אחרי השיעור הזה אני רוצה שנצא בני אדם, לפני הכל. לפני כיפה, לפני תפילין, לפני שבת, לפני זקן, לפני פאות. שנצא בני אדם. אחר כך נלביש הכל על עצמנו. בני אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה בני אדם. שנהיה רחמנים. המרחם, מרחמים עליו. מי שנותן, נותנים לו. מי שרואה טוב, מרים לו טוב. רבותיי, מהשיעור הזה יצאת רק עם המצווה הגדולה הזאת. גמילות חסד, צדקה, ביקור חולים. לעשות טוב לבני אדם. להטיב עם אחרים. לחשוב על אחרים. אתה רואה את שאין לו משהו? לך תברר עליו את כל הפרטים מי הוא. מהיום אני מחזיק את הילד הזה. לא יחסר לילד הזה כלום. ראית הילד ברחוב? ראית? אתה רואה שהוא מסכן. תוציא מה שיש לך בכיס, תן לו, תגיד לו כך, זה מתנה, זה הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך. ותיעלם משם. תרחם עליו. אם עכשיו יש לך ילד בבית שהיה צריך ליפול, במקלחת לשבור את הראש, הקדוש ברוך הוא ישים לו יד. אתה שם את היד לילד? הקדוש ברוך הוא ישים לך את הדלת שלך. תרחמו. זה מה שהשם רוצה. רק רחמים. כי אם לא נרחם, לא ירחמו עלינו, רבותיי. אני מקווה שאני הגעתי לפה היום לשדרות, אני התחזקתי. אני לא יודע מה איתכם. אני בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי לקבל עצמי יותר לרחם על בני אדם. כי יש אנשים שמרחמים על חיות. אני לא אמרתי שאסור לרחם על חיות, זה מצווה מהתורה. צער בעלי חיים זה מצווה מן התורה. חייב לרחם על חיות.
רבי יהודה הנשיא שלו ריחם על חיה 13 שנה נענק מכאבים. חייב לרחם על בעלי חיים. אבל לצערי יש כאלה שמרחמים על בעלי חיים ולא על בני אדם. רבותיי, אני אוהב אתכם, ואני אומר לכם, לסיום הסיור הזה, אנחנו נמצאים בתקופה אכזרית מאוד. אכזריות שלא הייתה נראית כדוגמתה, וזה רק ההתחלה של האכזריות. עם כל הקדמה המתקדמת והטכנולוגיה המתקדמת, ומה שאתם שומעים ורואים ביום יום, זה רק ההתחלה של הרוע. בוא לא נהיה מתוך זה, בוא נצא עכשיו בזמן. בוא נצא עכשיו בזמן, בהתחלה, נצא. לא נהיה שם בפנים. נגדל את הילדים שלנו למצוות חסד, לרחמים, לעשות טוב. אתה הולך לעשות משהו, תעשה עם הילד שלך טוב. הלכת לביקור חולים, קח את הבן שלך לבקר חולים. הלכת לעשות צדקה, קח את הבן שלך, שילמד איך עושים צדקה. הסטייפלר הקדוש עשה חשבון שאף מורה למתמטיקה לא עשה כזה חשבון. הוא לימד חשבון מתמטי שאף מורה למתמטיקה לא יודע ללמד. במתמטיקה זה הפוך. הסטייפלר נכנס עם הבן שלו לעשות קניות לשבת. הם קנו 5 לחמים. שמו בסקיות עם כמה מטעמים לשבת. יצאו משם בעני, אמר להם, תעזרו לי, תעזור לי. אומר לו, מה אתה צריך? אמר לו, יין כבר השגתי. הכל השגתי! רק שתי לחמים, שתי כיכרות, לחם, אני לא השגתי לחמים, תעזור לי. אמר לבן שלו, חיימקה, תוציא לו שתי לחמים. הוא היה פעם חיים, הוא נהיה רבי חיים קניאבסקי, אבל את זה הוא לא שכח אף פעם, שהוציא שתי לחמים לעני. רבותיי, אם קניתי 5 ונתתי 2, כמה נשאר לי? הוא שאל אותו. אמר לו, רב חיים, 5 קנינו, כן. 2 נתנו, כמה נשאר לנו? כמה נשאר להם? 5 היה, 2 נתנו, כמה נשאר לנו? 3 זה במורה מתמטיקה ילמד אתכם 3. אמר לו רב יעקב קניאבסקי, נשאר לנו 2. אמר לו, איך אבא? אמר לו, כי מה שנתת זה נשאר שלך, מה שלא נתת זה הלך לשירותים. ככה לומדים מתמטיקה בתורה. מה שנתת זה שלך, מה שלקחת לעצמך זה לא שלך. זה הסטייפלר, זה רבותינו, זה תורה. זה הבדל בין בית ספר מתמטי לבית ספר תלמוד תורני. רבותיי, מתנת תורמים שתרמו בשיעורים הקודמים לא מעט מתנות לחלוקה. חלקם יושבים כאן, אהובים שלי. אנשים שתורמים ונשאר לנו משיעורים קודמים שאליהם לשיעור הזה הם תרמו ונשאר לנו. מה שיש כאן ונשאר מהשיעורים הקודמים, מי שעדיין אין לו תלית קטן ורוצה לעשות חסד עם עצמו, עם הקדוש ברוך הוא, ורוצה תלית קטן ואין לו על הגוף ורוצה לקבל תלית על עצמו, תלית גופייה מעודרת, שירים את היד, אין לו ואני אתן לו. מי עדיין אין לו תלית קטן ורוצה? יש פה אחד כזה שעדיין לא לבוש בפולשרק הרוחני של הקדוש ברוך הוא ורוצה? קח כפרה עליך, קח צדיק שלי. קח, תקום, תברך שהחיינו. מגיע לו כפיים. אמן. תלבש כפרה, תלבש, זה לא צעיף כפרה עליך, תלבש. מי רוצה תלית קטן ואין לו? בוא כפרה עליך, בוא צדיק שלי, בוא. תנו לו שם, תעבירו לו. תעשו חסד, כן. ברך שהחיינו צדיק שלי. רבי חיים גליל, צדיק, ברוך השם, איזה איש, איזה חסד. שהחיינו. אמן! מי עוד אמר אני ולא קיבל? מי עוד רוצה תלית קטן ואין לו? מי פה רוצה ואין לו? אם אנשים היו יכולות לבוא שתמיד, כולם אומרות כן, אתם? אלא אתם לא גברים, אתם תאמינו לי. נו? מי אין לו ורוצה תלית? כולם יש להם? ברוך השם. רבותיי, יש פה ספרים על שבת קודש. קודם כל, לפי שאני חלק את הספרים, אני רוצה להגיד תודה רבה למזמין הערב. אם אני לא טועה, זה הבחור הזה, נכון? שלום כהן, נכון? אז מגיע לו כפיים.
שלום כהן, שאני לא מכיר את השם שלו, אבל מכיר אותו מהשיעורים שלנו. הרב אייל, נכון? אז אני רוצה להודות ככה, לרב אייל, שהמקום הזה גדיל תורה, ותמשיך להגדיל תורה ולהעביר. קיבל אותנו בחסד, עם סבר פנים יפות מאוד, באמת בענווה, בפשטות, בשיא הענווה שבעולם. הקדוש ברוך הוא, ככל שהוא השפיל את עצמו, הוריד מעצמו, היה ענב, הקדוש ברוך הוא יגדיל אותו, ירים אותו מעלה מעלה, יגדיל את המקום שלו, יגדיל את התורה שלו. הקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל הברכות שבתורה כולם. כל מי שנתרם לערב הזה, דאג לכל ההוצאות של הערב, רבי שלום כהן, השם יברך אותך. שתיסע לשלום, תחזור לשלום, שכל מעשיך לשם שמיים. הקדוש ברוך הוא יברך כל משאלות דיבך לטובה. וכל העמלים והעוזרים כאן הערב, השם ייתן להם כלבבם הטוב, וכל הצטם ימלא אמן ואמן. רבותיי, יש פה מתנת התורמים, 100 ספרים על שבת קודש. 88 עמודים בצבע צבעוני. שבת בהלכה, אגדה והלכה. מי שרוצה את הספר תמורת 5 דקות קריאה ביום. לא יותר מזה. יעשה חסד עם מי שתרם. ויעשה חסד עם עצמו ועם קונו. מי שרוצה את הספר, נשים, גברים, 5 דקות ביום. ספר על שבת קודש, רבי אילן הצדיק, יעביר לכם. בכבוד. של מה? תכף אני אביא לכם אותו. אין בעיה. רבותיי, יש פה דיסקים אחרונים מהסדרה הזאת של נתן צוציטה וכל ה-13 שיעורים. תכף יחולקו לכם בחוץ מאות של דיסקים במתנה. כל מי שרוצה ייקח לעצמו ולחלוקה בחינם מתנת התורמים של הערב. רבותיי, קהל קדוש, מי שעדיין אין לו טלפון כשר ורוצה לקבל עדכונים שהשיעור הזה יצא מתי שהוא יצא, רוצה לקבל מודעות איפה נהיה, מתי נהיה, כל עדכון של הארגון שלנו, כל דבר ודבר להיות מעודכן, ואין לו טלפון כשר, רוצה להתעדכן, אני אתן לכם עכשיו טלפון, תשמרו אותו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, יצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. 050-63-222-63. השיעור הזה היה לרפואה והצלחה של עידו בן אורנה, ויקטור בן רינה. לאה בת ברכה, מוריס בת מרסל, מרסל בת לאה, מנחם בן רוזה, משה בן מזל טוב, רחמים בן רחמה, עומרי מסודי, גבריאל בן מרלן, מרים יפעת בת דינה, אוריאל בן יפעת, איתמר בן יפעת, איתי בן יפעת, תואר בת יפעת, דינה בת אסתר, אביגדור בן שמחה, אדיאל בן דינה, רפואה שלמה וזיגוגון, שיר בת דינה, שלום בן דינה, לוי בן אנג'לינה, ליה בת אנג'לינה, אנג'לינה בת ליה, נתן בן רחל, אלברט בן אביגיל, ליה בת מרים, מרלן בת ג'אן, אלינה בת ליה, זיווג אגון, תמי בת ליה, זיווג אגון, מזל בת אסתר, רפואה שלמה, עידו בן גליה, שיר בת יפה, שרה בת שמחה, מזל בת סוליקה, אוסנת בת סוליקה, בריאות, בת רחל, זיווג הרב אייל מלכה וגלית מלכה, הרבנית, השם יברך אתכם בכל הברכות כולם, שדרות. היה לי כיף להיות כאן. הקהל היה, באמת, הייתה אווירה מבחינתי. אני התחזקתי. השם יברך אתכם בכל שדיבכם. ייתן שדיבכם טובה, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשה אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה עם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר קדיש.